שלום, שמי סנדרין ואני רכזת מבנים בכפר אדומים. לפני כמה שנים התקנו בכפר מערכת חכמה בחלק מהמבנים שנותנת לי אפשרות מהטלפון לשלוט פה על התאורה. עכשיו אני אראה לכם, אנחנו פה במועדון ואני עכשיו מכבה. ואני עכשיו מדליקה. המבנה הזה משמש באמצע השבוע לחוגים, בשבתות וחגים משמש לתפילות. אני עכשיו מכבה ומדליקה. עכשיו אנחנו נמצאים במבנה הרב-תכליתי של כפר אדומים, וגם כאן אני יכולה להדליק ולכבות. אנחנו כיישוב די גדול במבנים מאוד פעילים, הרגשנו שאין לנו שליטה וגם בזבוז של המון חשמל. אנשים לא תמיד דואגים לכבות, לסגור. יש לי פה אפשרות לתכנן שבועית, יומית, מתי זה נדלק, מתי זה נכבה. זה כולל גם את המזגנים, לא רק את האור. וככה אני עושה לו"ז שבועי, יומי, וזה מאוד נוח.